יקירינו ואהובינו, תושבות ותושבי העיר נהריה, וכלל אנשי הצפון האהובים, כאן ממשכן נשיאי ישראל בירושלים, בשם כל עם ישראל, אני פונה אליכם ברגעים, בימים, בחודשים הלא פשוטים שעוברים עליכם ועלינו. בשלושת החודשים האחרונים, מיכל ואני פוגשים אתכם בכל רחבי הארץ, את חלקכם ביישובים שבצפון, ואת חלקכם במלונות ובמגורים הזמניים השונים בכל מקום. וכולנו יודעים ומבינים שהאתגרים הכבירים שאתם עומדים בפניהם מאז פרוץ המלחמה הקשה שנכפתה עלינו הם למען שלומכם וביטחונכם, אבל הם עדיין בלי ספק קשים, מתישים ומטרידים בכל כך הרבה תחומים. ולמרות הכל, מכל מפגש כזה עם אחר, יצאנו בלב מחוזק, איתן, מלא גאווה ותקווה. ראינו איך אתם מתארגנים באתרים שונים. פגשנו אנשים עם תעצומות נפש שמנצחים שוב ושוב גם בתנאים הקשים. ואתם, תושבות ותושבי הצפון, אתם מקור לחוסן וכוח לאומי מדהים. ואסור, אסור שתעמדו לבדכם. על מדינת ישראל לזכור, לתמוך בכם בכל דרך, לפעול למען הבטיח את שלומכם וטובתכם בעת הזאת ותמיד, בשילוב ידיים, בערבות, באחריות. כך ניצחנו מאז ומעולם וגם הפעם. אז תודה לכם, נשות ואנשי נהריה והצפון. תודה מיוחדת לראש העירייה היקר של נהריה, רונן מרלי, על ההנהגה, החזון והמעש, לעירייה כולה, לחברה למתנסים, לקונסרבטוריון נהריה הנהדר, ולדוקטור ראובן מלאך, על היוזמה היפהפייה. אנחנו אוהבים אתכם ועומדים לצדכם בדרך הזו ובכל רגע ורגע. עם ישראל חי. תנו לשמש לעלות לבוקר להעיר הדקה שבתפילות אותנו לא תחזיר לכן רק שירו שיר השלום אל תרחשו תפילה מוטב תשירו שיר השלום בצה הגדולה קרנבל, בנחל קרנבל מי שלא יבוא חבל מי שלא יבוא חבל תושבי נהריה היקרים, בין קולות יציאת התותחים בתקופת המלחמה המתמשכת, חשוב גם לנו לשמור על שגרה, לשמור על מורל סביר למען כולנו, לשמור על הקיים, לחזק ולתמוך. אז התזמורת שלנו המדהימה כאן על גשר מטרי עד באופן סימבולי, מחזקת, משמחת, אופטימית. אני רוצה לומר תודה לנשיא המדינה, מר יצחק בוז'י הרצוג, שנאות לברך אותנו. ולומר תודה ענקית גם להורים, גם לנגני התזמורת המדהימה הזו ולרובן מלאך הבלתי נגמר, ישר כוח. אנחנו בנהריה מוכרחים להמשיך לנגן.